יום בהיר של שמש, אין שום עננים, אני וכל החבר'ה אל הים יוצאים. לקחנו את האוטו, הבנות כבר שם, של החוף נגיע, נוציא את הגשם. אנחנו מתגלשים, עולים על הגלים, הנה באור גדול, זהו רק לא ליפול. מחוף בת ים עד הרצליה, זה רק אני והגשם שלי. זה הגשם שלי. לא, זה כבר את הכל. מה יש לך אני ככה? קניתי בבית שרים שוב כבר. שתי טובות. לא שרים את הבית השני. אין אתה חמוד, ירק את החמוד שאין דברים כאלה. היה מלגה. אפשר להגיד את החומר נפש. שמפו.